לשאול אתכם שאלה אמיתית. נכון, קוראים לערוץ שלי נוח ישעיהו. אני לא קוראים לי נוח, קוראים לי און ישעיהו. ופשוט נוח זה אבא שלי. והוא קנה לי את הטלפון, והוא עשה לי הכל, וכל מה שבטלפון שלי כתוב נוח. הבנתם? קוראים לערוץ שלי נוח, ואני לא נוח, קוראים לי און. אוקיי חבר'ה? אז אל תתבלבלו, אבל עדיין, אם אתם רוצים לראות את הסרטונים שלי, תכתבו נוח ישעיהו, כי ככה קוראים לזה שלי ביוטיוב. אם תכתבו און ישעיהו, זה יעבוד לכם. תכתבו נוח, אבל לי קוראים און, לאבא שלי קוראים נוח.